להקליט כל הפעם? אני רוצה לחפש עכשיו את אורי. כי אני ממש אמור אותה. לא, אני אשמור אותו איתה. עכשיו אני אשתמש בזה. אבל לא הרבה, אני אשמור. עכשיו זה זמן טוב לריצה. אז כדאי שנגיע לאורי. אוי לא, אורי נוק, אורי נוק. אורי כינוק. אורי נוק. שלא ימות, שלא ימות, שלא ימות. שלא ימות. שלא ימות. שלא ימות, שלא ימות. לא, הרגו אותי. בוא נמשיך. קיבלתי 3, לא 1, התבלבלתי. אורי הפעיל את זה. אורי מחובר ואורי מחובר. זה הסרטון שאני ואורי אחים. אחים, אני ואורי. לא, שילדד 100. שילדד 100. כבר יש לה שילדד 100, נראה לי זאתי. עוד זה נשמע קודם. קראתי לי. הנה, מתחילים. מי אוהב פורטנייט? אני. קשה מאוד זה לשחק פורטנייט. איפה אורי, אני אחצוב אותו. אורי. עוד שנייה נתן לחיבוק. עוד שנייה נתתי לחיבוק. רצינו בכל מקום. אורי סמי. קפצתי למקום שאורי סימן. קפצתי לה. נראה לי סימן בנמר. ברור, זה הנמר הממהר. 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 ברור. בוא נשתמש באחד. עובד טוב. איפה הנמר? פה זה נמר.
יותר מתאים מבוט הנמר. הבוט הנמר רק ממהר. איפה הבוט הנמר? רק ממהר. לא, נינוק. הרגו אותי. אורי, קח טנק. אורי, יש לאורי זמן או שהוא מת. זמן. לא. בסה. רואים, זה לא כיף. להרג זה לא כיף, אבל כן לשחק בזה. לא, למה הוא מחיה אותה? אתה חייב הפעם לנצח. פעם אתה מחיה אותי, לא משאיר אותי בנוף, לא משאיר אותי בטרוק ולא משאיר אותי בחוק. מה זה חוק? אני לא יודע מה זה חוק. לא, יש. יש, שנינוק. כמה פעמים הוא מרים, או שהיא מרימה. פורטנייט, יש לי פורטנייט. וכיף זה פורטנייט, נכון? סייבה. אוי לא, התחיל המשחק. בואו נראה איפה אורי סימן. מה? לא סימנו? כדי מאוד לסמן. יפי, סימנו בנמר. הממהר. בואו נלך בבוס הנמר. אוי מה עשיתי? נחתתי. לא בבוס הנמר. כדאי שאני אפעיל מצנח. יש 0 שילד וגם להוריד. בכוונה הפעלתי מצנח, גם הורי הפעיל. כי אני ממש רחוק. איך אני לא יכול להשתמש. נראה לי כבר הורגים אותי, לא זה הורי. הלכתי לבוס הנמר, רק ממהר. בוא נראה את הבוס הנמר, רק ממהר. אני הולך אליך אוריקי. סימן מקום.
אוי, כמה נשקים טובים. וואי, אורי אלוף, יש לו מגן. כיף לו, הלוואי ש... לא, אסור לי פה, אסור לי... לא, יש. איפה אורי? איך יורדים? הוא ירד. הו! יופי. הבוס, אני ראיתי. לא בוס. פיצצתי. מגן! איזה טוב זה מגן. וואי, אני עכשיו הולך בזמן מצב שאני לא הולך עם מגנים. מגן אני הולך לכל מקום. מגן אפשר ללכת לאוסטרליה. וואי, באמת חשבתי טבע. אני אלוף. לא משנה. איפה אורי? אני ארוג אותה. עזרה. אורי, קצת עזרה. יופי שיש לי 5. אני לא יכול יותר, אז אני אשתמש ב2. עכשיו הוא נתקף נגדיהם. עכשיו אני אמור להתעכב.
כן, יורי. אורי הנהג הטוב. לא, נפסלנו. רוצים עוד סרטון? מיד עוד סרטון. מיד. אין סיכוי שאני אומר לא לעוד סרטון. מה? איך פחות 2? עוד 33 היית אמור להביא לי. אני ואוריה היינו מנצחים. טוב. איזה משחק. סתם בזבזת 2. בזבז 1. מה, אתם לא רוצים לפתוח תיבות? קוראים. וואו. טוב. הוא טוב בפורטנייט דווקא. לא רע. אבל אני ממש לא אוהב אותו. סנייפר. וואו, סנייפר. אלוף של סנייפרים. מתחילים משחק. אתם רואים, זאת המצלמה שמצלם את הפנים. מי רוצה עוד משחק? סרט כבר הפעלתי. אבל כדאי מאוד עוד משחק, כי זה כיף לצפות בפורטנייט. נכון? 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 תודה רבה שאמרתם כן. עדיין לא שמעתי. הנה, פה נלך אל אורי. בוא נלך אל אורי. לחבוט באורי, לחבוט באורי. לא! מישהו שלימד בכלל. נבדוק. אבא, אני ואורי סימנו אצל פיטן גריפין. אבא, אני ואורי סימנו אצל פיטן גריפין. פוש, איזה כיף. אבא, אני ואורי סימנו אצל פיטן גריפין. הבוס הכי קשוח. אנחנו הולכים להרוג אותו. בוז על פיטן גריפין. אנחנו נהרוג את פיטן גריפין. אני בא, אורי. תמי אחד.
טעים ברמות. אבא אכל חצי חבילה. היי עוד. יש מקרונס. מקרונס? אוי. אורי, לפחות בוא נחבוט את התיבה. מה אם כן היא... נשתמש במגן, בוא נשתמש במגן, בוא נשתמש במגן. זה קוביית קרח. זה לא לאכול. אני אחכה לאורי. יחפה על אורי. מקרונס. סליחה. רגע, תורידי ממי. רגע, לפני שאת מתחילה לאכול. תורידי את המי. אני אוריד לך. את מלוכלכת לא לגעת במי. תשגי במקום אחד. תשגי פה. תאכלי. ותאה. בצע פונדו. שמו לך פה את החלת שלה. חלת השבת. חלת השבת שלי. חלת השבת שלי. עוד יונתן, שרביס. האחים שרביס. אני מציל את אורי. מפלצת שרביס. אבא, אני מציל את אורי. עוד יונתן, שרביס. אוי, ליט, לא אכלת את הסנדוויץ'. אנחנו נאכל ארוחת צהריים. תודה תודה שהחייתי אותך אורי. עוד יונתן. הקטן. אני לא קטן. עוז הגזוז. עוז הוא אגוז. טעים וקשה לפיצוח. די אבא, אני באמצע משחק. אבל הכי טוב זה מגן. יותר טוב ממגן, אורי אומר סנייפר. סנייפוש. לא לעשות את זה. לא. Como acuerdo bien. בוא נאמר שכדאי להתחבר. בוא נראה מי מחובר.
אני ואורי מחוברים. רוצים סרטון של שעה? כדאי. טוב, אני עושה סרטון של שעה. אבל כולם יצפו בו, אז אני לא אעשה שעה. בערך חצי שעה בסדר. לא חצי שעה, יותר קצת. יותר הרבה. או. אתם יודעים שזה הסרטון שלי ושל אורי. אורי קלוגר. זה המשפחה שלו, אורי. המשפחה שלו זה קלוגר, קוראים למי שמשחק איתי אורי. חבר טוב שלי מהכיתה שהוא לימד אותי פורטנייט ושהוא בא אליי הורדנו פורטנייט. אנשים, אבל אנחנו חברים. פיטן, גריפין, פיטן. אנשוריס. פיטן, גריפין, פיטן, גריפין. אל תדאגו לי. אין חטיפים, זהו, נגמר הכל. לפחות עכשיו יש. לפחות עכשיו יש. מה שיש במגירה פה. אבל אם את סיימת, לא. רק שדורים בפנים של השולחן, שלא טבקלות. אוי לא. אני במבוי סתום. אין לי דרך, אין לי שמץ, אין לי פלא. חיה ותורי. אפשר לקפוץ. אתה לא אכלת את הסנדוויצ'ים? תודה אורי. הוא מרים אותי מהישבן. תודה אורי שהרמת אותי בישבן. רגע, אני חייב להוציא כאן. ננה, החוצה. קדימה, החוצה. לא להיכנס. כן, וגם היום הייתי מספיק. תודה.
אורי לא סוף כל סוף. פומפה! יש לי פומפה, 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 פומפה. פומפה, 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 פומפה. פומפה, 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 פומפה. פומפה, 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 פומפה. פומפה, פומפה, פומפה. ומה זה? זה מלא שילד. יש לך שיעורי בית? אורינוק! אין לי. אורינוק. אוי. אם אורי כבר לא אוכל להיות אצלי, אז גם אני לא אוכל להיות אצל עצמי. לא עכשיו, לא פותחים. זה משהו חטיף כזה. לא פותחים אותו עכשיו. יש לי. אל תנסי אותי, אני חש. יש לי קצת זמן. יכולה לקחת קצת טלפון, אני מסכים. אבא, יש לי 200 ומשהו שניות להציל את אורי. רגע, מאמי, אני באמצע שטיפה. תראי איפה הוא. הוא על השידה שם, את רואה? תביאי אותו. איפה אורי? איפה אורי? השידה ליד המיטה של אבא ואמא. הוא היה בא. אם אורי יהרג אז גם אני. אם אורי יהרג אז גם אני יהרג. אורי נהרג, אבל אני יכול להציל אותו בטנק. אבל יש לי רק כמה שניות להציל אותו מהטנק. לא, תעשי שתי לחוצות. לא, את צריכה להביא את של העבודה. מה? זה של העבודה. רגע. תסתכלי. יופי. תצאי מזה. את יודעת איך יוצאים? לא לעשות סתם מחיצות, מאמי. אוי, לא, הבנתי משהו חדש בפורטנייט. אם אני עשיתי בטנק הזה, אסור לי טנק אחר. אסור לי את הטנק הזה שוב. צריך לצאת מהאפליקציה, את יודעת איך? אבא, זהו, הלך עליי. אבא, אני חייב טנק. לא. אין לי זמן. מי מתקשר אל אבא? בואי תצילי את הטלפון מהכיס. בואי לכיס של אבא. בצד השני, מאמי. תגידי מי זה? לא, סיפור, מי זה? זה חבי. תעני לה. בירוק, למטה. נמשוך למטה. אבא! מה זה, אורי? אני מציל אותך כבר פעמיים בטנק. אני אכנס לפח. צוחק. מה אני עכשיו? צריך למלות חיים.
שמה. יכולה ללכת לראות שם. אין לי. רגע. בואי נעשה לך כזה דבר. שבי. אבא. שבי, אני אוריד לך נעליים כי יש להם חול. שבי רגע. לא לזוז. אבל עדיין בנעליים יש חול. הרגנו בכלל את בטן גריפים. אבא, אני לא זוכר אם בכלל הרגנו את בטן גריפים או שלא הרגנו. אבא, אני בכלל לא זוכר, הרגנו כבר את בטן גריפים או שלא. אחד, שתיים, בן. סגרנו, אני הולך לאורי. סגרנו. לא יודעת, זה לא... הלו? בסדר, מה קורה? סוף כל סוף. הוא כבר משחק איתי! כן! בבקשה? הנה. אורי? אורי! אתה רואה? סימנתי את המקום הזה בכוונה. כי הזון מקיף אותנו, אז סימנתי באמצע. אוי לא, אורי, הרמתי אותך פעמיים מטנק, אתה צריך לנסות לא להיות, לא להרוג אותך. הרמתי אותך פעמיים מטנק, פעמיים. אני יודע. אורי, לך למקום שסימנתי. אתה... לא רציתי פשוט שנהיה בזון, אז סימנתי באמצע שנשאר אחרונים. 26 אנשים אולי ננצח. מה, אם אורי, אם שתינו נשארים, חשבתי שאחרי זה אנחנו, זאת אומרת אני נגדך ואז מי שמנצח הוא מנצח. אורי, אם אני איתך, אתה רואה את זה שאני איתך? כן, אני רואה. יש לך 100 חיים ו100 שילד, אני מנחש. ראיתי כמה יש לך. כן, אתה רוצה שילדים? יש לי בשבילך. תודה, יש לי רק... תודה. ואני לרגע... אורי, אל תיקח לי את הרובה, אני לרגע ממלא את השילד. זה פיסטול, הוא גרוע בקטע. יש לך מעטים לדבר איתך. רגע, בוא לא נגיע לרכב הזה, כי יכולים להרוג אותנו. יש רק פעם. איפה אתה כפרה? אורי, לי יש 75 חיים ו100 שילד. יש לי יותר שילד. אני יורד. איפה אתה, אורי? מה? ירדתי למטה. שלום גולתי, מה תיתן לי? אתה לא יודע מה אני? אורי, איך הפכת לזה? תשתמש באיט. וואי, איך אני רוצה? אפשר לראות את האיט? הנה, הוא שם. איפה שזרקתי משהו? אורי, אתה יודע? כסף זה טוב. אני יודע שכסף זה טוב. כסף זה טוב כי האישים המוקרים נותנים לך כסף. לא, מה עשית? תשמע, שתיאמת אותו? לא, הוא קפץ פשוט. אתה קפץ אותו בחרץ? לא, הוא פשוט... הוא לא בשביל. אורי, אתה לא מבין. הוא הלך ו... איפה אתה, אורי?
אומייגאד! לא לצעוק, לא לצעוק. איך הכנת לזה? ואתה יכול להוריד אותו ב-PDF גם, או שזה רק... מה אומייגאד? אתה רואה את העכבר הזה? כן. זה הבוס שלו, אתה תראה את הווידאו. זהו, בגלל זה אני יכולה לפרק את זה. איי. תעוף אותה. רועי, אתה יכול גם לשלוח את... אורי, תעשה הכי למעלה, טוב? אתה יודע שעשיתי לנו... אורי, אתה יודע שהפעלתי לנו סרטון. רגע, מה הוא שלח? אתה עושה סרטון? כן. אוקיי. שלח לי תמונות ואת ה... אורי, תלחץ הכי למעלה, טוב? אורי, אני נתת את השיחה. תסתכל עליי, זה מאוד חשוב מה שאני אומרת. אתה לא יכול לשבת ולהיות לעבוד. ותנמיך טיפה בבקשה. ככה, כן. ואורי, גם שמתי לי מצלמה שיראו את הראש. מה? מסמן מקום. זה ככה. טוב? טוב, אבל זה יקרה רק כשיתחיל המשחק. התחיל לך המשחק? בוא נראה. עדיין לא, גם לך לא. כן, אני יודע. וואי, איזה נשק טוב. זה לא נשק, זה של הכל. נכון, זה מה בגן שעשועים אמרתי שיהיה לי, הדבר הזה. איך שלא קוראים לזה. ואני גם על ההקלטה. מקל קוראים לזה פשוט. מקלי. רגע. הנה, אלמה. מה? התחיל לך אורי? כן. גם לי עדיין לא. הולכים לנמר, בסדר? לא, לפיטן גריפין. לא, אחי. לא. כן, לא לשם. אורי, אתה הרמת אותי פעם אחת, הצלתי אותך אצל... לא בא לי ללכת. כן, לא הולכים לפיטן גריפין, תסמן בנמר. סימנתי בנמר, מה אתה רוצה? יופי. מה זה יופי? אורי, מה? לא סימנת בנמר, איפה? איפה שסימנתי את הפרה? מה, אתה לא יודע מה זה נמר? כן. אורי, לא סימנת לשם, אני סימנתי לשם, אני אעשה... לא לצעוק. אני סימנתי, אורי. וואי, כמה נוחתים אצל הנמר. אף אחד לא עושה, לא טוב, אני יכול לצלוק. וואי, לא משנה לי. אורי, אתה יודע, נראה לי היה לי לפעמים, נראה לי אני רואה סנייפרים בשבילי, ואני לוקח אותם. שאתה לא חבר שלי. באמת? כן, אני לפעמים רואה סנייפרים, נראה לי. יש כאן אורי, סליחה, אורי, אין לי נשק אחד. אני נגד אישה ואין לי נשק אחד, אין לי רובה. מובי נשק, יורים עליך? לא, אני... אז למה הם חיים? 50 חיים, מה? איך... 21 חיים ואין לי... אין לי הרבה נשקים, אורי, אני עוד שנייה נוק... אני נוק! אני מנסה להרים אותך. איפה אתה? אוי, לא, אסור לי לא. אסור שהדבר הסורק הזה יראה אותי. אני רואה אותך במפה, איפה אתה? הנה. אורי, אתה למעלה, אני למטה. אני באה. אסור שהדבר הזה יראה אותי. אורי, אני לא מבין, זה לא נותן לי לבנות. כי אתה לא יכול. למה? אני מביא לך בתחת.
אני עושה את זה בכוונה. שמת לנו על הסר בנייה. רגע, לא, קח מדקיט. תודה מדקיט. תודה אורי. אורי, אני ממלא לי חיים. קח, וקח שילד. מה זה שילד? שילד זה המגן. ויש כאן בוטים חצופים. איפה אתם? אני שוב נוק. מה, איך אתה לא? הרגו אותך? כן. גם אותי. אורי, תלחץ הכי למעלה, טוב? אני יודע מה לעשות. תמיד תלחץ הכי למעלה. אני עושה... אני יודע מה לעשות. וואי, הנה גדעון אומר... לא. אתה יודע שאופי עוד מעט תשחק איתנו. אבל עדיין אני לא חבר של עופרי. אני לא... אני מצרף אותה. מה, אם אתה מצרף, אז זה מצרף גם לי? כן. אה. אז עופרי תעשה את הג'ינג הזה, ואז יהיה לה אותך. וואי, כן. לא, שלא ירוג את הבן. נובר תהרוג אותו. שהוא הרג את הבוס. הייתי אומר לך שהפעם רוצה ללכת פה, תסתכל במפה. אתה רוצה? בסדר, לבוס הזה זה בסדר. תיזהר, הוא קצת חזק. מה? זה הבוס שהרגתי, אורי. מה? סתם הרגתי את הבוס. הנמר? לא הרגתי את הנמר. הייתי פעם נגד הנמר, אבל הרג אותי כי הייתי עם גרזן. לא שמתי לו עם... אורי, תשים לנו על עם בנייה. למה אתה שם לנו על הסר בנייה? אם אתה רוצה שנשים על בנייה, צריך לתת ואז... מה, ללחוץ הכי למטה פשוט? פשוט התחלתי למטה. אז אחרי המשחק הזה לוחצים הכי למטה ותשים לנו על בנייה. כן, ואז עוד הפעם מתחילים. זה קצת מעצבן. נכון, זה מעצבן בלי בנייה. בלי בנייה אנחנו כל שנייה נמות. בלי בנייה אנחנו נפסלים. ממש. בלי בנייה ראית? בלי בנייה... מה אורי? לא תמיד נפסלים כשאתה בלי בנייה. אתה יודע למה? אורי, בלי בנייה הייתי צריך להרים אותך מטנק 2 פעמים. לא, למה לחצת? אמא, כמה אנשים נוחתים בנמר? אני לא נוחת בנמר, אני נוחת איפה שאתה סימנת. אבל תראי כמה אנשים נוחתים בנמר, אמא, מה זה? אורי, החלפת מקום? אוקיי, אז 3, 4, 5, לא יודע כמה אנשים נוחתים איתנו. נוחתים איתנו, אבל כמה? או לא. ראיתי אחד. אני מתרחק ממנו. אני ראיתי 50. אורי, אתה יודע, אני מתחמק מהאנשים, ואני לא מתחמק רק אם יש לי לפחות רובה. לפחות. אם אין לי רובה, אז אני מתחמק. בואי נעשה כזה דבר. אורי, אני הולך אליך. אני רוצה את הרקע שלה על הפרעה שלה. אני חושב שהצפיע. לא, אני נוק, אורי. אני 1 HP. מה אתה רוצה? 1 HP. אורי, אתה בחיים? לא. גם אני לא. הפעם לוחצים... אורי, תלחץ הכי למטה. תלחץ... כן, ותשים אותנו על בנייה. ואני עדיין בסרטון. אורי, רק שתדע, אני עדיין בסרטון. צא ללובי. נו, יצאתי. יופי. יש מקום כי זה ממש... אני מחליף סקין, אני שם את זה.
עופרי? מותר לי. אורי, זה מושלם. אני לא צריכה, אני רוצה מסכנה. עופרי מסכימה לך בכלל? כן, מה זאת אומרת? אורי, שמת אותנו על בנייה? כן. יש! זה הכי כיף על בנייה. מה כיף בבניות? שככה אני יכול לבנות? לא, אם אתה בנוק אז אני יכול לבנות. נכון, וגם אם אתה בנוק, במקום שאני אצטרך כל פעם להרים אותך מטנק שיראו אותי, מרים מטנק. אורי, איזה קבוצה יצאת? יצאת האדומה היום בבית ספר אצל סיגלית? לא, יצאתי התכלת. אני יצאתי האדומה. באמת? באמת. רוצה עוד משהו? מה? צחבץ באינטה, תחתונים בטלוויזיה. אני מכיר את זה. יש לך תסתכל מה שאורי. יש לך... אתה עוד רוצה חיבוק? כן. חיבוקי. עופרי גם משחקת איתנו. עוד מעט. אורי, לא אמרתם שאתם יוצאים לנתניה? איזה נתניה? מה אתה מדבר? ששאלתי אם אפשר להיות חבר שלך בפורטנייט. נוחים בלאוי, אוקיי? אוקיי. אני לא יודעת את המקום הזה, אז אני אבדוק. ואני עדיין בשידור. מה? זה לא בניות. נכון, שכחתי את בניות. איפה אתה? רגע, תעמוד. אין לי חיבוק. רגע, זה לא זה. איפה אתה? תן לי חיבוק. תן לי חיבוק. איפה אתה? איפה אתה? תן לי חיבוק. זה אני. מה? אורי? אתה סקיל של בת. נו, מה אכפת לי? תראה איפה נוחתים שם. מה פתאום? עכשיו, זה על כל הרקע. וואו, אורי, סיבת המקום טוב. מה זה בנמר? כן, אחי, זה לא משנהו. אבל יופי. אני נוחת, טוב? נחתתי. אורי, נחתת? כן, כפרה, אתה לא רואה במפה? אני רואה. כבר מתו 3 אנשים. מה? כבר מתו 3 אנשים. מה? באמת? כן, צודק. אוי לא. אורי, אורי, אם אתה רואה כזאת שמסקיפה עליך זהב, אני הולך לשם. פה תכתבי איפה חיבתית מערבית. תראה בוא אליי. אורי, יש לי כבר נשק אחד. יש לי לוט שלם כבר. לי יש רובה טוב. רובה שהוא מה? רובה שהוא מוריד לך הרבה חיים, אבל יורה לאט. אתה מתכוון לאייר? אייר, אני לא יודע אם זה מה שהתכוונת, אבל אני לא יודע להבדיל. אני לא יודע להבדיל, אז אולי זה לא אייר. איפה אתה אוהב? אני נגד בוטים. למה אתה יורה בבוטים? כי בא לי להרוג אותם. עוד מעט בוא נלך לבוס. אני לא הולך עוד מעט, אני הולך עכשיו. ודייוויד אולי, לא? אני קולט פיש אמיתי. לא, אני נוק, אורי. היה בכתב... איפה הוא נעלם? זה כזה... תיזהר. אולי כזה? יש בוא. זה. בוא כנס. אוקיי, אז מה עכשיו? בוא כנס. זה גם סבבה. הרגו אותך, אורי? כן. הפעם לוחצים למטה, ואתה שם על בנייה. בסדר.
של שעה. אני עשיתי סרטון של שעתיים. אני עושה סרטון של כל הזמן שנשאר לי. שים על בנייה, אורי, שמת על בנייה? כן. אתה רוצה שאני אקח סקין אחר? קח את הסקין שלך. למה נעשה שאנחנו אחים באמת? הנה, אנחנו אחים. את זה תורידי לפה. אורי, קדימה. אז זה, גם אני סקין אגר. פה תשימי את ה... אורי, שמת לנו על בנייה? כן, כן. תפעיל משחק. הפעלתי, מה אתה... גם אני הפעלתי. כן, בטח. עוז, אתם מתחילים עכשיו משחק חדש? כן. אנחנו אוכלים. תן נסיים את המשחק. טוב. אורי, אחרי המשחק הזה, אנחנו משאירים חברים, פשוט אני עושה על צפייה, ובצפייה אני צופה, וגם אתה צופה, כי אחרי המשחק הזה אני אוכל. אז אני אוכל בצפייה לא, שלו. אוכלים בשולחן. אז אורי, מה? זה בסדר? אני אוכל בשולחן, אתה צופה בלעדיי, באנשים, וכשאני מסיים, אתה יוצא מהצפייה, ואז אנחנו משחקים. אבל אחרי המשחק הזה עושים את זה, הבנת? אתה ראית ששמתי פניות? אני לא יודע איך לראות, אבל כי זה עדיין לא התחיל לנו. מה? התחיל לי דווקא? אני צריך לחכות ואני הנה, לא. ראיתי אותך, הנה אתה. תראה, תסתכל רגע איפה... אורי, אני עדיין לא רואה אותך. אני מולך. תיתן לי חיבוק, תיתן לי חיבוק. אורי, תיתן לי חיבוק. נגמר הזמן. אז בפורטנייט האמיתי, תיתן לי חיבוק. אורי, סימנת מקום, יופי. עוד שנייה נחתתי, אבל זה עשה לנו מזל טוב. לרדת? כן. ירדתי. אנחנו ליד אחד והשני. פשוט אתה קצת יותר... הנה, אנחנו הולכים החוצה. תפתח מצנח. אם תפתח מצנח, יהיה לך יותר קל להגיע לשם. נכון, פתחתי מצנח. אבל כשאני ממש קרוב אני כבר סוגר את המצנח. כשאתה ממש קרוב זה עדיין יתפתח לך. לא, התכוונתי שאני אהיה קרוב למקום שסימנת. הנה אני קרוב. תפתח לך מצנח. הנה עכשיו אני בלי מצנח, וופה, יש לי מצנח. לא פתחתי, לא עשיתי כלום, פשוט... כן, אני יודע, זה מה שאני אוהב לעשות. פשוט אמרתי, אני אסגור את המצנח רק כשנהיה קרובים. אני ראיתי את הבוס. ראיתי מגן, אורי, ראיתי מגן, איזה טוב. מגן זה גרוע. תאמין לי, הוא גרוע. לא, מגן זה טוב. אתה בטוח? הוא מלא, הבנתי. הוא תיק, זה חסק תיק. אתה ליד הבוס. אורי, רק מצלמות אבטחה אני הורג. למה? יש לי את הסנייפר הכי מטורף שהוא. אנחנו ליד הבוסית. טוב, מה משנה לי? אני ארוג אותה עם מגן בשנייה. אתה רוצה למות? אח שלי? יש רעיון. כן, תשים את הדבר שסורק. הוא עוזר לנו. נכון. הנה הבוסית הראשית. אני מלא. וואו, גם רצתי לה. מגן. כי אין לי HP. הרגתי עם מגן, בוס. אתה רציני אחי? היא במלא שדים, אני מוכן לכדור האחרון. יש... וואו, תראה כמה הורדתי לה. יש עוד שנייה בטח. עוד? שיט.
יש לי 1 HP, אני 1 HP. אני 1 HP. אני הולך, אני בורח. אני 1 HP פשוט. אין את המכונה, אני אקח לי. מה את רוצה שאני אעשה? תראי, לא, נינוק, אורי, נינוק. אין לי איך להרים אותך עכשיו. למה אתה ברחן, אתה פוחד מבוסים. אם אתה בורח אז אני באה אליך. או שהם יבואו אליך. הם רואים לאן אני הולך והם עוקבים אחריי. די, אורי, הם מותקפים עליי, די, אני חייב... זה מוריד לי בדילוגי של 2. אורי, אני נפסל, מצטער. לא, אתה לא. אוקיי. זה אני. אוי, לא, אבל... יש, עם בנייה. רגע, אני סוגר את ה... רגע, אני סוגר. שנוכל... אתה רוצה שאני אגע לך בתחת? לא, אני גלי בתחת. למה? יאללה, אני הולך. אתה חי? כן, אני חי. תודה על הכסף, אורי. איפה הבוס? מה? נראית אולי? איפה הבוסית? אני יכולת שאני אצטרך. נראה לי שהרגתי את הבוסית. לא, אתה לא. אני אראה לך מה... יואו, יש לי רובה טוב, אורי. אימא'לה. רק גם עם העלה. כן, טוב. אני ממש... מה הרובה שלך? אבל אני אסדר לך את זה. תראה לי. זה פעם שוטגן. בסדר, סבבה. קח שינדים ובוא נמלא. יש לי 0 שילד. רק אני רוצה שתסנו לשיעור... אורי, אני בורח, לא, אני נוק. מה? הטלפון שלי? אני שוב נוק, אבל הצלחתי להרים את הנשק שלך. אבל אני לא יכול לחיות. אני נוק. אני באה. ראית איזה נשק יש לי? כן. ראיתי בערך נשק מטורף. וואי, אני חייב לברוח. תברח, לא משנה לי. אורי, לא! אורי, תיקח אותי על הגב. הרגתי אותה את הבוסית. רגע, תיקח את המדליה. אל תיקח לי את המדליה, אני רוצה אותה. אורי, אני רוצה אותה. טוב, קח אותו. אני עם הנשק, אתה עם המדליה, קח את המדליה. לא, הנה, לקחתי את זה בשבוע, אבל יכולה לעלות את זה שתהיה. קח כבר. כן, אני אסדר את ה... אני מאמינה עכשיו שום דבר מסודר, אבל... יאללה, בוא נכסף. רגע, תביא לי רגע את המדליה. מה, אבל אורי, אני חייב למנות שילדים. לא, אבל יש משהו שאני צריך לעשות. לא, אני פותח את הכספת. אתה יודע איפה היא? כן, זה מסמן לי מקום. נכון, יאללה, בוא איתי. רגע, בוא איתי. אני הולך לבד לכספת, אורי. זה לא מתחתנו, בוא איתי. לא, בוא איתי. אני פה. אז בוא. היינו משם ליד. מה זה מתחתיי, אורי? איפה אתה? אתה לא בא אליי. אני בא. אמא, הוא פה. וואו. בוא איתי לפה. אתה יורד לפה. זה לא יורד לך דמג', הכל טוב. עכשיו בוא איתי לפה. אתה רואה אותי בו? אנחנו עובדים למטה. והנה הכספת. תפתח אותך. אני רץ. שרן, אורי, תן לי לפתוח את התיבה הכחולה. יש לי גם. איפה אני יולדת להדפיס? איך נפתח? יש פה שפרדה ולחים. מה אתה עושה? אבל הבנת כאילו את המערכת, איך אני עושה. כן, הבנתי. יש
המשחק נתקע לי. כנראה הוא קורס לך. מה זאת אומרת קורס? שהוא נתקע. צריך לחכות? תנסה לזוז ואז אולי זה יעבוד לך. אני חוצה את הרצפה רגע. מה? כדי שלא יהיה כלום בכספת. רוצה שנחצות את הרצפה? מה זאת אומרת? אורי, אני רואה אותך עדיין בגובה קופץ. מה? כן, המשחק קרס. איך אני קופץ? זה לא אימא. עוז. אני רואה אותך בגובה, כי המשחק שלי קרס אז. אני לוחץ על כל המקלדת. אפילו העכבר חזר למקומו. נו, עוז. אני מחכה שתשאל